אמסלם מזהר, עשוי מזהר, מה אתה רוצה? יאללה איתך. אה, לא איתך. שלום לכם, צופי גולדה היקרים, הפועל עפולה שבמאזנה 5 נקודות חוזרת לביתה לאחר הפסד חוץ להפועל כפר סבא, נשאר לרשום ניצחון שני בליגה, הלכת בני יהודה תל אביב שבמאזנה 7 נקודות, ונגיעה לאחר ניצחון בית חשוב מול הפועל פתח תקווה, אורי גוטמן, ולשחקנים שלו חבר'ה, זה בידיים שלכם, אני רוצה להמשיך להיות במומנטום, אורי גוטמן בני יהודה בתקופה נפלאה ומתחיל כאן בסוכריה. אצל שחר וייזנגר וחניכיו, מחזור חמישי ליגה לאומית, יוצאים לדרך. טקס בהפועל עפולה, אוהבים את הטקסים כאן בכל שבוע. כמובן יש טקס באיש חשוב, עכשיו זה לזורי, מסינג'ר. חוגגת פה יום הולדת, אחד משחקני עמודי התווך של הפועל עפולה, עפולה עידר, אחי ורב, וראש העיר. מקבץ וכמובן שמעון פרי, מנכ"ל הקבוצה, מעניקים לו יחד עם כל שבוע את השי, האיש היקר הזה. והנה, יש את השי, יש את הכל, וכמובן תכף נעבור למשחק, נביא לכם את ההרכבים של שתי הקבוצות במשחק הזה. אוקיי, יש כמובן המנון בעפולה, ואחר כך ממשיכים. ההמנון כאן בעפולה, ועכשיו חצו את הידיים של השחקנים, וכמובן אנחנו נביא את ההרכבים. עפולה בוחרת לנגן את ההמנון לפני כל משחק, וצריך להגיד שהיא הקבוצה היחידה שבליגה לאומית עושה זאת, ובכלל בליגת העל להוציא ביתר ירושלים, ואומרים לנו המסורת הזאת תימשך עד סוף העונה. הפועל עפולה עם שריף חיוב בשער, רוני לאופר, דוד הקאווה, ערן עזרת, אופק נדיר, סאשה פטישי, אביחי ודאז'ה, קווין ריינשטיין, אילי חג'אג' בהתקפה יחד עם בסאם זערורה ושחר הירש עם השחקנים של שחר וייזנגר, ואומר לחניכים שלו, ראיתי בצפי עופר אתמול, הכל אפשר לעשות, וגם היום מול בני יהודה, אני רוצה אתכם כמובן נלחמים על כל נקודה ועל כל מצב. בני יהודה של אורי גוטמן עם עומר נהרון, דניאל פלישר, עמית ביטון, עלה ג'אפר, אביב סלם, שקט נבון, מאור ביטון, גיא סיביליה, אליהו אדם, קרים אבו בקר ואילן ענעתר הם אלה
שיקבו להביא את הנקודות לבני יהודה. אבו בקר לא הצלם שלנו, אבו בקר קרים, השחקן שהגיע מאקו, השחקן שיודע להרשית, היום עומד לרשותו של המאמן של כמובן בני יהודה. צריך להגיד שהשוערים, גם קיוף וגם עומר נרון, זה המחליפים של דניאל פרץ בנבחרת, שניהם מכירים אחד את השני, שני שוערים מאוד טובים, עתיד מצוין, לחכה לשוערים האלה, לשניהם לאחל כמובן בהצלחה. הכל מוכן, ושחר הירש, הכחול המלא, זה אפולה תוקפת שמאלה את השער של עומר נרון, הזובים הכתומים של בני יהודה, יחפשו את השער של שריף קיוף, אבל איפה? קיוף, המנוסה שהציל את אפולה, המון מצבים העונה, גם הוא ביכולת טובה, אבל אלירן עטר וקרים אבו בקר, שניהם יודעים לעשות כאב ראש לכל שוער. תקוותי להביא לכם יוחד משחק כאן באפולה, ואנחנו כמובן עכשיו עם שריקת הפתיחה של המחצית הראשונה של המשחק בכלל. יאללה, בהצלחה לכולם. לכדור אצל עלא ג'עפר. הולכים הביתה, נחמיד ביטון, פלישר לידו. דרך האמצע, עטר עם הנגיעה, אבל ריינשטיין שם, שחקן הנושא, קיוון ריינשטיין כמובן, עושה עוד עונה באפולה. דיוויד אקאבה. אילאי חג'אג' כמובן בהתקפה, ומי שלא נמצא כאן הוא נאורי יפרח. הסיפור של נאורי פשוט מעניין, ממשיך להיות בבית, שחקנה של מכבי חיפה, עושה אימונים במכבי חיפה, אבל בינתיים הוא היה במחנה האימונים, בינתיים כמובן הוא לא קבוצה. הנה אקאבה, רואה את אבו בקר, שולח את הכדור לרוני לאופר. שריף קיוף שם, שולח את כולם קדימה עם השמאלית שלו, קיוף, חזק הכדור שלו. אלה המזרד, המגן הימני, קפטן הקבוצה של אפולה, מפסיד את הכדור הזה, אבל מיד מתקן. אסור להפסיד כדורים בחלק האחורי, יודע טוב זאת, ערן עזרד. סמל, מתחיל להיות סמל כאן באפולה, ערן עזרד, והוא מבין השחקן הזה בין 29, אפולה היא במקור, הוא מאפולה, והיום אפולאי כמובן, והיום הוא עם הסרט קפטן. המון אחריות בחלק האחורי, הכדור עכשיו בשוחק, סאשה פטישי, הצרפתי. הנה גלישה, הצרפתי השני, רומן אברן, רואה את החברים שלו מהספסל ביציע, בגלל הכרטיס אדום אחר האווירה לא חכמה שהוא עושה שבוע במחזור הקודם. כמה כישרון יש לרומן אברן, אבל מלא טעויות הוא עושה, המון כניסות לא מחייבות. ועכשיו יאחל בהצלחה לחברים שלו מהיציע. עלת כדור לכיוונו של אילן עטר. גיא סיביליה. הולכים הביתה לעומר נירון. ביטון. עלה ג'עפר הולך ימינה, ביטון רואה אותו, אבל גם שחיל נבון. מחכה לכדור אחד נבון, ועכשיו ג'עפר. עלה עם העקב. הכדור החוצה. אופק נדיר שם את הראש. יוצא החוצה. ג'עפר. שוב נבון. עם הפעל שולך לביטון. פלישר. שריף קיוף. שחר נוגח,
מצליח להגיע לכדור הזה, אבל אדם אליו כן מצליח, נותן את הכדור ימינה, שקד נבון, מחכה למאור ביטון, או פעם אתר, בנגיעה עם הסיבוב אתר, משאיר את הכדור עכשיו לגיא סיביליה, שוב אדם אליו, שפר, עלה מקבל, והמאמן אוהב את הענת הכדור האלה, הנה עכשיו הכדור הולך לקרים אבו בקר, עם העקב, או פעם, לעלה, עלה, מחזיר, עכשיו זה יוצא החוצה. ריינשטיין, אופק נדיר חיכה לכדור, יוצא החוצה. הקהל של אפולה ממש מתחתנו, ממול זה הקהל של בני יהודה, ונעכשיו אופק נדיר, המגן השמאלי של הפועל אפולה, הפועל העירוני, אפולה, הכסף הוא כל כך עירוני, צריך להגיד. לקבוצה קוראים העירוני, אופק נדיר, גדל מכבי חיפה, המגן יביני, היום זוכק מגן שמאלי בן 23, הנה הכדור עכשיו, עטר ניסה, אולי עכשיו נראה את הראשון של בני יהודה, הנה הכדור שמאלה, יופי של שוער, אמרנו שריף כיוף, שם את הגוף, ומונע ממאור פתאום את הראשון, הכדור של ריינשטיין, עושה את הסיבוב ריינשטיין, אליו, אדם, מקשה עליו, עכשיו יש עליו. מאור פתאום חכם מאוד, אבל מעליו, מגיע שריף כיוף, הנה הכדור עכשיו למאור פתאום, אחת, ניסה, מושך שמאלה, עם הביטה, יופי של פתיחת גוף של השוער, שריף כיוף, כיף שריף, כיף, יופי של עבודה עושה. הכדור יוצא החוצה, דוד הקאבה, הנה אופק נדיר, שחקן הטוב הזה, וואדאג'ה, שולח כדור מצוין, לילי חג'ה, תראו את הנצח שלו, שניים סוגרים אותו, השוער עומר יומן חוזר מיד לעמדה שלו, הכדור היה בין הרגליים שלו, עלה ג'פר נוגח, לא מבין, שחר וייזינגר, עזוב כדור, וייזינגר, מה אתה עושה אדוני המאמן? צריך להגיד שגל לוי, שופט ראשי במשחק הזה, טל זטלמן, עוזר שופט ראשון, אייל חיון, והשופט הרביעי, יוני קלייס, לכולם מאחל בהצלחה של המשחק, מאוד מוצלח. חג'ה, שולח את הכדור חזק, לבסם זערורה, אביב סלם, המגן השמאלי, מנסה לנגוח, כן, מצליח, אבל בסם זערורה מתעקש, הכדור אצל בסם, מה עושה זערורה? שחר, הולך ימינה, קבר ריינשטיין, מעלה את הכדור הזה, לא כל כך מוצלח. שלוש שגודל בפועל פתח תקווה, כמובן, שתי העונות האחרונות גם בפועל פתח תקווה, אביב סלם. תופקד כמגן שמאלי, צריך להתמודד עם המהירות ובעיקר עם הכוח של בסם זערורה, ומי שהולך ימינה זה אופק נדיר עם הרגל השמאלית שלו, קרן ראשונה לאפולה. אנחנו שש דקות של כדורגל בערוץ הגולד, וכמובן מחזור חצי מלא היום, צריך להגיד, חצי מחזור יש לנו, יום שני השלמת המחזור, ועכשיו הנה סיבוב של בסם זערורה, הכדור הזה מורחק, יצא החוצה. אופק נדיר כבר מוכן, וודאג'ה חושב לעלות קדימה, אבל מישהו חייב להחליף אותו, כי יש שם את אלירן עטר, ושניים לפחות צריכים להיות לידו. וואי, אפולה, עד שתחליט מי לוקח את הכדור הזה, בסופו של דבר קפטן אלירן עזרד, הוא זה שלוקח. וודאג'ה, שוב עזרד, הכדור עולה גבוה, אבל הוא ננגח, מבלם, פלשר, נותן אותה עקב שם, מתחילים מחדש, סשה פטישי, אמרנו, שחקן בן 22, שחקן קישור צרפתי. כדור חזק לבסם זערורה, יש לו אחד על אחד מול אביב סלם, זערורה משך שמאלה, הנה הביטה של זערורה, הכל נסגר, פטישי, סשה. עזרד, סלם. אורי גוטמן בצד, שחר וייזינגר בצד השני, בסך הכל שני מאמנים מאוד צעירים במיוחד, וייזינגר בתחילת דרכו, עונה שנייה באפולה. מאמינים במאמן הזה ובכלל הפרויקט במסגרת השיתוף עם מכבי חיפה. היה כל כך קל השנה למכבי חיפה לאפולה ללמוד את הסגל, וכמובן עושים עבודת סקאוט מאוד רצינית ויושבים ובונים את הצוות יחד עם אנשי אפולה. ושחר וייזינגר, האיש שחתום על כל השחקנים.
זיוף. כדור חזק, יש נוגח. תראו עכשיו את הדירה קדימה. הנה עכשיו נדיר, מחכה בסם זרור בצד השני. אולי עכשיו נראה את הביטה. הנה הביטה! האם יש נגעת יד? האם יש נגעת יד? אילי חג'אג' אומר שכן. השופט אומר שלא. ריינשטיין. נדיר. שוב קיוון. רוצה לעבור, אבל אליו אומר לו, לא יכול. יש נגעת יד, אומר השופט. אדם אליו, מגיע מאקו. שחקן הקישור... עכשיו נגיעת יד, בוא נראה, ועכשיו אילי חג'אג' לא, יד כל כך צמודה אילי חג'אג' אחד מהכישרונות שיש כאן באפולה עכשיו ללכת עם כל הכוח קווין ריינשטיין, מצב נייח לאפולה המון כחולים עולים למעלה תראו דוד עקאווה, הנגחן הטוב, הכדור עולה גבוה לכיוון של עקאווה, שם את הראש, לא מגיע עכשיו אדם אליו שם שולח את כולם קדימה, אלירן עטר מסמן לו בדיוק איפה רוצה את הכדור אבל הוא מתעכב, הכדור דרך גיא סיביליה עולה קדימה סיביליה, שולח את הכדור לאמצע, הנה עטר דרך האמצע ביטון אבל סשה שם, כותב שחר הירש, אומר לו שוקרן מתחיל להתקדם, מרים את הראש ימינה עכשיו שחר הירש בתנועה הוא מנסה לעבור ועובר שחר הירש בועט, עובר נירון בשער קרין אבו בקר בצד השני, הקצב מתחיל להיות טוב דוד עקאווה חובק אותו ומוריד אותו קרין אבו בקר בוא נראה את שחר הירש מה מנסה לעשות שם אמרנו, מנסה לברוח ושמצליח לו נירון בשער ב-27, מה שעברה 11 שערים, כובש באקו לכן הוא חותם בבני יהודה, קבוצה שכל כך רוצה לברוח מהליגה הזו להיות בליגת העל מביאת השחקן את המרשית הזה, קרין אבו בקר הנה הכדור עכשיו גבוה, אבל הבלם שם נוגע רוני לאופר הירש דינמי מאוד, שולח את זערורה, חזק מאוד הכדור, זערורה נלחם זערורה זוכה, הנה אביחי וודאז'ה, מתקדם וודאז'ה, אסור להפיל אותו שם, אדם אליו מבין זאת? מה? כדור בידיים של השואל? אוקיי, לא בכוון על החזרת הכדור, אדם אליו, כדור מהרגל שלו, הולך לשואר נירון, הנה לאופר. עדיין לאופר, מתקדם ליד לאט, אלירן עטר בא אליו ואומר, בצדק, למה אני צריך לרדוף אחרי השחקן הזה? איפה העזרה? נדיר. וואי, כן, את עצמו אופק נדיר, ומי שעושה את הפעולה לא חכמה, הוא דווקא שקט פה. אביחי וודאז'ה. הנה ערן עזרד עולה קדימה מצד ימין תמיד, בסם זערורה. שוב ריינשטיין, קיוון, מתקדם, שולח את הכדור להירש בנגיעה, איי, חזק מדי, הנה העזרת מגיע, הכדור עולה גבוה, הנה הנגיחה, והכדור מעל, גבוה. יופי של הנעת כדור בחלק הקדמי של הפועל אפולה, ועכשיו ראינו שאילי חג'אג', כמו שמגיע לכדור, נוגח גבוה החוצה. 12 דקות של כדורגל, אפולה יכולה להפתיע, מגיעה יותר לשער של נירון, וראינו גם בעיטה טובה. של החלוץ המוכשר, שחר הירש, אבל השוער בשער. הנה כיוף. אבו בקר. חזק, גבוה, יוצא. ג'אפר אופי של סיבוב חג'אג' אופי נדיר בנגיעה לשחר הירש מתחיל לטוס קדימה תראו את שחר הירש עכשיו איי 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 כדור לא טוב מי ששם זה מאור ביטון
ביטון מתקדם, ביטון שולח את הכדור הזה חזק, מצוין, מגיע עכשיו לאיגרן עטר, עטר מחכה, אבו בקר שם, עדיין עטר, איך יגמור זאת, עטר, הנה הכדור, עלה ג'עפר, מעטר, לג'עפר, החוצה. עשה סיבוב כל כך נמרץ ומהיר, במקום לבעוט, חשב לחפש את השחקן, עלה ג'עפר, קרים אבו בקר היה שם, אבל אחר כך כל כך מחוזה, הכדור יוצא החוצה. האופק נדיר, אבל איזה מהירות יש לשחקן הזה. אלירן עטר. קיבל נופל, ג'עפר יחדש את המשחק הזה. ביבל הקצר, אדם אליו. שעה מסמל לו, הוא רוצה את הכדור עכשיו, הוא מגיע אליו. תראו את אדם עם הגב, משתלט על הכדור, מחזיר לאף אחד. זה היה אבו בקר. ירש נוגח, לא מצליח, קיבן אולי, חג'ת שם את הגוף, האדם שם. שחקן, ריינשטיין, עורך לכולם, עזרד, איני זערורה, עולה קדימה, מי נמצא בצד ימין. עכשיו הכדור הולך לוועד אג'ה, מחזיר לו, זערורה, אופם, יופי של הנעת כדור, עדיין זערורה. נגמר לו אוויר, זערורה נופל וכאן, איזה בולדוזר, איזה שחקן, עדיין זערורה נופל! מה אומר השופט? איך זה על הקו? יואו, איזה מבצע אישי של בזם, זערורה, כמה כוח יש לשחקן הזה. פשוט נפלא, זערורה. תראו, נופל וקם וממשיך ועובר ודוהר, וזאת דרך היחידה להכשיל אותו. האם הכשלה הייתה בפנים? בוא נראה. בזם זערורה. וואו, איזה כוח, פשוט מדהים. אוקיי. השופט אומר, השנייה! כמה סנטימטרים בחוץ לקו, קווין ריינשטיין. ג'אפר! אוהב את המצבים האלה, בסם זערורה, עשה את המצופה ממנו, ועכשיו הכל על הכתפיים של עשר על הגב, קווין ריינשטיין. אוהב את המצבים האלה, יש לו כדורים מסובבים, חכמים. הוא לא עובד בטר מהחומה! בוא נראה. חבר, הוא לא עובד בטר מהחומה! קווין ריינשטיין, השחקן האפולאי. מי לידו? זערורה, אבל רק לייעוץ, וגם אלייך הג'אג'. קווין לוקח את זה, קיבי קיבי, מול עומר נירון, ריינשטיין, מתקדם, הנה הכדור, יואו! וואו! קווין ריינשטיין! 16 דקות בלבד, אפולה אחת! קווין ריינשטיין כובש, בני יהודה אפס! שוקרן בסם זערורה, יופי של מהלך אדיר, זה מה שאומר לו קווין ריינשטיין, שם את הכדור במקום ומכניע את השוער הלאומי עומר נירון, אבל מול הכדור הזה צריך כדור לכאב ראש, יופי של ביצוע מושלם, תראו את הרוגע של השחקן הזה, איפה ששם את הכדור בין הידיים של השוער לעמוד. אני מספק עם השוער בכלל מהזווית הזאת, רואה את הכדור הגאוני של ריינשטיין, קיבן קיבן, זהו השירה באפולה, 1-0. וואו, איזה גול, איזה גול. אז אמרנו, הדקה היא 17. התוצאה 1-0 לאפולה. משחק עוד צעיר חבר'י. איזו שמחה של שחר וייזנגר עם החברים שלו. אמרו לי באפולה, אנחנו עובדים על המצבים עם היחים, אנחנו יודעים איזה כישרון יש לקיבי בין הרגליים, ברגליים, ואיזה יתרון בביתות האלה. ואמרנו, החמנו לשוער נירון, השאלה אם החומה עומדת כמו שצריך, אבל הגובה של הכדור, החוכמה והפינה והחוזק של הכדור לא משאיר אף סיכוי לעומר נירון. עלה ג'עפר שלח הכדור לקיים אבו בקר. איך בני יהודה תגיב למהלך הזה, לשער הנפלא הזה? בני שחר הירש, מעלית אילי חג'אג', בן שניים שחר הירש, מתעקש לעבור. אדם אליו צריך לזהר כל הזמן, דוחף עם הידיים לצד השני. בסם זערורה, ראינו מקודם מה עשה. עדיין זערורה, מצרף את הקפטן שלו, עזרד, רוחב! אתה רוצה החוצה. בואו, אפולה מצוינת עד עכשיו. מקווה שאתם שומעים את הצעקות של אורי גוטמן. הצלם תכף הביא לנו את המאמן של בני יהודה, כל כך עצבני, ותבינו שהוא בכלל לא מרוצה מה שרואה עד עכשיו.
גוטמן, פשוט עצבני, סופק את השער הראשון ומבין שבני יהודה לא יכולה להרשות לעצמה לראות ככה בדקות האלה. המשחק הוא ממש צעיר, אבל השליטה כולה כחולה, אפולה עיד. אין רייסטינג כובש השער הנפלא, מתחיל להתקדם. מי נמצא שם איתו? גיא סיביליה? הכדור יוצא החוצה. אופק נדיר צמוד צמוד לאבו בקר קרים. מבין את היכולות של השחקן הזה, אבל בינתיים הכדורים פשוט לא מגיעים אליו. פלשר שולח את הכדור, אבל סאשה אומר לו איפה? תראו את הכדור הנפלא הזה לעיני חג'אג'. ביטון, נירון, איך זה ישפיע על התפקוד של השוער הזה? הנה עכשיו דיוויד הקאווה, עוצר הקאווה, ללא שום בעיה, הולך החוצה, לאחורה, ללאופר, לאופר לצד השני, שם ערן עזרד. מספיק שטח בשביל להתקדם, ריינשטיין עולה קדימה, זערורה עולה קדימה. מגמה מאוד ברורה באפולה, ללחוץ וללחוץ. עכשיו דרך ערן עזרד הולכים דווקא לאחור, דרך הקשור, לוודאז'ה. אביחי וודאז'ה. שוב ערן עזרד הולך ימינה, מרווח את המשחק. וודאז'ה מתקדם, עדיין אביחי וודאז'ה, מרים את הראש, שולח את הכדור. אבל שם ביטון, עוצר אותו. יהודה מנסה לעלות קדימה קצת מתקשה, ועכשיו עלה ג'פר לקרים אבו בקר. קרים מחפש את הפתרונות, שולח על הקו, נבון שם, יוצא החוצה. אדם אליו בא לעלה ג'פר, מבקש את הכדור, מקבל אותו, אבל מוסר אותו דווקא לקבר ריינשטיין. לא בשל בולה עושה ריינשטיין, יש תפיסה? לא, אומר השופט. שחר הירשון, סלע הצטרפות בקו האמצעי. אמרנו, אדם אליו חייב לרגע, הוא חייב לרגע עם הידיים, עם הרגליים, פשוט נותן בעיתות. השופט גל לוי רואה זאת, בטח יזהיר אותו. אין ריישטין, יופי של הרעת כדור של אפולה. אופם, אליו, תרגיע לצד השני. הקפטין האפולאי עזרד, טיפה מתעכב, מחכה שהשחקנים יעלו קדימה. קבר ריישטין אותו, וודאז'ה שם, וגם סאשה פטישי הצרפתי עולה קדימה, מתקדם, פטישי שולח את הכדור, כמו פטיש, דוהר קדימה, פטישי! אוללה! סאשה פטישי, הצרפתי, עולה קדימה, מפלס את השורות של בני יהודה, יופי של דאבל פאס, ושוב, זערורה היה שם, והצרפתי אומר, 2-0, אפולה, חד וחלק, יש כאן קבוצה אחת ששולטת, יש כאן קבוצה אחת שקובעת את הקצב, והפעם, תראו את סאשה, תראו את סאשה, יופי של כדור, שמאלה, שולח, הוא התחיל את ההתקפה הזאת, תראו את הדהירה האדירה שלו, מקבל את הכדור, ואומר, אני כובש, אני כובש, מי יעצור אותי? סאשה 2, יהודה 0, בדקה 22, אמרנו, איפה יהודה? ואיך תהיה התגובה? תראו את התגובה של המאמן הזה. עוד לחץ, עוד קדימה. תראו את המרץ ואת ההתלהבות של שחר וייזינגר. הוא רוצה את המחויבות של השחקנים. הוא יקבל אותה. הוא מתחיל להיות שקט שם ממול אצל הקהל של בני יהודה. וסאשה כובש את השני. בוא נראה. ג'פר. עלה ג'פר. שחקן מהיר מאוד. אוסף את הכדור. שולח אותו ג'פר. כמה רוגע בקו האחורי, כמה משמעת יש בקו האחורי של אפולה. ואורי גוטמן לא מבין פשוט איך השני שערים האלה, ואנחנו רק דקה 23. אז מקודם ראינו ממצב נייח את קבר ריינשטיין, אבל יופי של מבצע שכולו סאשה, פטישי או פטיש, מי יעצור אותו? מי יצליח להגיד לו סטופ, עד כאן? אף אחד. הנה החילוף המתוכנן, אופה אופה, תראו את הפנים, אומרו את הכל, ובני יהודה מבינה שככה אי אפשר להמשיך, פשוט אי אפשר להמשיך. הנה אוואט, הבן של מאמן אוואט, תכף להיכנס אדר אוואט. אדר אוואט, שחקן הקישור והמאמן, מזהה משהו בקישור? השליטה כולה כחולה של אפולה, והאם אדר אוואט הוא התשובה? הכדור עכשיו שמאלה. בואו נראה מי הקורבן הראשון שיוצא בבני יהודה. חייב כדור רוחב,
ראו השם, מנקה את השטח, ואומר לי גיא סביליה, אצלי, לא מתקדמים. הנה החילוף של בני יהודה, מספר 8, שחט נבון. זה שמשלם את המחיר. הדר אוואט הוא זה שהחליף אותו. מוזכל מאוד יורד, אבל אני מבין שהקבוצה מעל הכל, שחקנים מרימים את המורל שם, ויוצא שחקן הדר אוואט הוא זה שנכנס, הוא זה שמחליף. אז אמרנו שקט נבון יוצא. אותה עמדה, הדר אוואט. כן. שתיים אפס חבר'ה. 25 דקות של כדורגל, אפולה מהממת ומתאימה, והנה האיש האחראי. על שני השערים בעיניי, מסן זערורה. אין ספק שמכבי חיפה יכולה להיות גאה בעוד תוצר של מחלקות הנוער, מסן זערורה. זה העתיד, חבר'ה, זה העתיד, והוא נמצא כאן, והוא תוצרת מקומית, והיום אפולה נהנית מהכישרונות האלה, נהנית מבסם זערורה, ומלאי חג'אג' ומאוד מאוד שחקנים, ומשנף קיוב כמובן. קיוב. בין 21 גם הוא, דל מכבי חיפה שריף קיוב. אספאווי, מהאספיה מגיע אלינו, אין ספק שמדובר בשוער מצוין, עושה עבודה טובה באפולה, ממשיך אותם לעוד עונה. אדם אליו. אביחי וודאג'ה מאילי חג'אג' וודאג'ה מפלס את הדרך ורים את הראש עדיין וודאג'ה טיבר ריינשטיין בעלי תכדור עכשיו נמצא שם אירן עזרד מנסה לעבור אבל אביב סלם לא מרשה לו להתקדם לא אומר השופט, כדור נשאר לאפולה, שחקן של זרוע. נפגע השחקן של אפולה. זהו קווין ריינשטיין. הכל בסדר. זערורה שם, ריינשטיין שם, וערן עזרד. אולי זה שחר יל שיקבל את הכדור. ודאג'ה גם אופציה. עזרד עובר, צפוף צפוף שם, מאוד צפוף. אז מה אתם אומרים? יש את הכוחות לבני יהודה לנסות לצמד, ואולי לחזור? אנחנו רק 27 דקות, אבל לא עושים רושם כאילו שהם הולכים לכבוש או לנסות לאיים על השער של קיוף. הכל מתנהל באמצע, וראינו את החילוף של אורי גוטמן. מבין שאיבד בזמן את הקישור, ועכשיו אולי הדר אוואט הוא התשובה. אדם אליו. הנה הדר אוואט. ניקו, הנה שחר היר חוטף את הכדור, האם זה יעלה לו ביוקר? היר שולח את הכדור מצוין. חג'אג' וודאג'ה! זה בדיוק מה שרוצה שחר וייזנגר. לחץ, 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 וזה מניב חטיפה, וזה מניב יופי של התקפה, וזה כמעט מניב שער. תראו את שחר הירש עם הפלש. הנה הצטרפות, ועכשיו וודאג'ה מחטיא. אבל ראיתם את הכדור היפה של אילי חג'אג'. יופי של כדורגל אפולאי, יופי של הנעת כדור, יופי של התקפה. ראינו שני שערים, מבטיח לכם עוד. לא אמרתי בזה צבע, כמובן. סאשה, איזה שחקן.
הנה, מי ייקח לו את הכדור? אף אחד. תראו מה עושה, פטישי. סשה עולה קדימה. וואה, פשוט נעלמת לנו. דקות ארוכות נהוד עם המשחק, והנעת הכדור כולה של אפודה, שליטה כמעט מוחלטת. גזיביליה, שוב מיד חוטפים את הכדור לשחקנים של אפולה. מרגל לרגל, והכדור עכשיו נשלח לבסם זערורה, אביב סלם לידו. זערורה אוסף את הכדור, מתחיל להתקדם. אביב סלם מבין עם מי יש לו עסק, שולח את הכדור החוצה עד גבעת המורה. הנה ודאז'ה. הכדור עולה גבוה, שחר היר שם. הכדור מגיע, עוברת על הג'אפר. יפרח, הנה עכשיו. איזה חג'אג'. חשבתי שיפרח כאן, אבל יפרח עכשיו במקום אחר. כמה חבל שהוא לא כאן ולא במקום אחר, אבל הילה חג'אג' בשחקן הזה נתמקד. אין ספק שאחד מהכישרונות שיש כאן באפולה, החליט למרות את צהלו בידה חלשה. אולי עכשיו, אדם, אליו. ג'אפר נחסם, וחג'אג' עוד פעם. מילה עם העליונה נופל. צדק, שומעת השריקה. שומעת השריקה ויכול להגיד למאמן שלו, תרגיע, הכל בסדר. בין 21, אילאי חג'אג', שנה שעברה, 6 שערים. שחקן התקפה, אוהב להתקיף, אוהב לבעוט. ושחקן המוכשר הזה, עם 6 שערים שנה שעברה, אין לי ספק שהוא רוצה עוד ועוד השנה. פתאום שוב ג'אפר, שוב נהודה מפסידה ביד את הכדור, קבר ריישטר, תראו את העקבים שם. הנה שחר הירש עולה קדימה, מתקדם שחר הירש, פרס את הדרך לבד. שחר הירש קשה לבעוט, אולי עכשיו עכשיו נעזר בקווין ריינשטיין. נהודה חוזרת לסדר את הקו האחורי. ריינשטיין לא ממהר לאף מקום, מתחיל את הריקוד שלו, אבל אדרן עטר אומר עד כאן, עד כאן, לא נותן לדבר הזה להימשך. עכשיו נהודה חייבת לעלות קדימה עם ביטון, לחפש למי למסור, אף אחד שם. אדר עוואד עושה את הסיבוב, שוב אדם אליו, רואה את עלה ג'אפר, שני כיוון אדם דרך האמצע. כדור אצל גיא סיביליה, עוד פעם הולך שמאלה, אביב סלם עכשיו עולה, אילרן עטר אומר לו, אני אמשיך את ההתקפה הזאת, לך אתה שמאלה. הנה הכדור הזה נשלח חזק לאדר עוואד, משתלט, מה עושה אדר? רק נכנס, אדר עוואד, מצלמת עלה ג'אפר, הכדור עולה גבוה, הנה נגיחה של דיוויד אקווה, אקווה מכולם. הכדור לאחור, אדם אלי עוד פעם. ג'אפר עושה את התנועה, הכדור הולך אליו, משתלט ג'אפר, עוואד. אדר, שולח את הכדור עוד פעם, מחכה לכדור שיחזור אליו, לא חוזר, דווקא לג'אפר. האדם אליו, האם יבעט אליו? האדם הולך שמאלה, סיביליה. הכדור עולה גבוה לאבו בקר, אבל נדיר שם, מרחיק את הסכנה. שחר הירש חיכה, אין כאן עבירה, השופט אומר, תמשיכו לשחק. הנה גיא סיביליה, אליו יכול להיות אופציה. הכדור עכשיו לאטה, עם הסיבוב, מתחיל להתקדם, עם התנועה האופיינית שלו, הולך ימינה. הכדור עכשיו אצל ביטון, הנה הביטה. החוצה. לאט לאט, שוויה שוויה, אומר אטר המנוסה למאור ביטון, ומנסה להסביר לו שהכל בסדר, זה יבוא אולי, זה יבוא. סוג של מנטור, שחקן המאמן הזה, מאור ביטון, כמובן, בן 18, גודל בבני יהודה, ואיזה כיף שישמוע את ההנחיות, את התמיכה מהשחקן המנוסה, אירן עטר, בן 35, כפול בגיל, שנה שעברה חצי שערים, כמובן. וואה, שם דחיפה, השופט אומר, ריינשטיין עם אדם אליו, בואי, איך זה ייגמר? איזה פייט! של ריינשטיין, תראו את קבר ריינשטיין, והשופט אומר, אני לא שורק, אני לא שורק. תראו זערורה, מה עושה זערורה? ניסה להפתיע את השופט. וואי, איזה טוב, מה צריך להגיד. הקהל פשוט אוהב את השחקן הזה. כל פעולה, הם קמים ומוחאים לו כפיים, ועכשיו, יהודה עולה קדימה. הזמן אומר 33 דקות. התוצאה אומרת 2, אפולה, 0, בני יהודה. לא טעינו, זה הנכון, זה הסדר הנכון.
נכון לעכשיו, הכל נשאר בסוכריה. כל הנקודות. ביטון. הדר הוואט מתקדם. הולך לעלה ג'אפר, עם הכדור, מצליח לעבור, איפה של שחקן ג'אפר, הנה הרוחב של ג'אפר, מי דוחק? הדר הוואט, למה לא בועט הדר הוואט? חיפש את עטר, הכל צפוף שם. מתחילים מחדש, בני יהודה עכשיו מתקיפה כמה שיותר. עטר רוצה לבעוט, הכל סגור, ביטון אולי, מחזיר לו את הכדור, לא מצליח. הוא עושה כל הזמן תנועות עומק חכמות, אבל הכדור צריך להגיע. הגיע אליו, בינתיים לא. הנה עכשיו הדר הוואט. הדר הוואט! קרן. כן, כן, צריך לבעוט. פשוט צריך לבעוט, לנסות להרים את הרגל ולבעוט. וזה מה שעושה עכשיו הדר הוואט. נשים כדור קרן. דיוויד אקאווה. מחלק את ההוראות בחלק האחורי של אפולה. הנה הקרן הקצרה של בני יהודה. ביטון מלא את הכדור הזה גבוה. הנה הנגיחה, אקאווה מעל כולם. מישהו חייב להרחיק, עכשיו אדם אליו, עם הביטה אדם! אליו בשער. תרגיע, תרגיע, אומר שחר וייזינגר לכיוף. מיהודה באטרף, אנחנו נרגיע קצת. גלה ורואה. עכשיו השוער מחדש את המשחק לאופק נדיר. עלה ג'אפר שם את הראש, גובר עלה ג'אפר. אבו בקר ברי. עם אבו בקר, מבורגש, הנה שחר הירש, יותר מורגש, ליך הג'אג' הכל נסגר, כי עומר מירון שם ויינשטיין, עולה קדימה, באופן מדיר באופן מדיר עושה כל הזמן להרגיע את הקצב והמאמן שחר וייזינגר הקצב עושה רק טוב לשחקנים של אפולה שרוצים לבני יהודה שרוצים לצלק מבקש משריף יותר להחזיק בכדור כמה שיותר אדם אליו ביטון שם שוב לאדם אליו לאט לאט ענה את הכדור עכשיו עם הדר הוואט הוסיף משהו באמצע מאז שנכנס הנה אלירן עטר שולח את הכדור איי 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 שם עזרד עד כאן אדם אליו מתחיל מחדש עולים קדימה על הקו מריצים את שחר הירש אבל פתאום נמצא שם הגיע מאדומים אשדוד אדר הוואט בין 25 ונכנס לפני דקות אחדות תקווה לעזור לקבוצה שלו ושיוצאו שקד די נבון אלי חג'אג' שוב ריינשטיין תחזיר, לא לחץ, לא לחץ אומר וכן, זו המגמה עכשיו להרגיע את המשחק ואת ההתלהבות של בני יהודה לאופר, מה עושה הבלם? יופי של עבודה, אביחי ודאג'ה רואה את שחר הירש, נותן אותו כדור לצד הרחוק אבל מגיע אלי חג'אג' משתלט אחת, חג'אג' לא בועט היה היה כמעט חותר ומאמיש לבני יהודה פעם שלישית האדם אליו חייב להזדרז, אליו הולך לאחור, אביב סלם נמצא שם. שוב עטה. פתאום מפסיד, פתאום מתעקן, השופט לא שולם. האדם אליו. אוי אוי אוי, בני יהודה, קשה לייצר מצב אחד מסוכן, עלה השאפה. שוב הכדור לעמית ביטון מה אני עושה? מה אני עושה? שואל הבלם עמית ביטון קרים, זו האופציה או, יופי של משולש שם אדר הוואט עולה קדימה נותן לעלה ג'אפר חג'אג' שם ג'אפר, ג'אפר בורח לכולם אלירן עטר לאחור הנה הביטה עכשיו צריכה להיות הביטה אבל אמרנו גיא סיביליה בועט, שריף קיוב בשער מעל כולם עד עכשיו עושה יופי של עבודה פרגון מוצלח של לירן עטר לאחור והביתה הזאת מוצאת את שריף קיוב מוכן קודל את הכדור לא ממהר לאף מקום
קשר, לוקח את הכדור, עד אירן עזרד. כדור לא טוב שלו. הנה אדם איליו, חייב להזדרז, אמרנו איליו, מחפש, אלירן אומר לו, תן לי לנהל את העניינים. כמה שהוא רץ, עטר, אבל רואה את החברים שלו פעם אחר פעם, מאבדים את הכדורים, זה כל כך מתסכל. עבורו, הנה עכשיו עטר רוצה את הכדור, ביטון שם, סיביליה, משתחרר מהלחץ, נותן ליד הרעוואט, מחפשת על הג'אפר כל כך מכוסה. מהר, בוא נשנה את הכיוון דווקא לאחור, לעמית ביטון עפו לכל אחד בבלטה שלו, לא זזים עכשיו הבלם עולה קדימה דניאל פלשר נותן כדור ועוד פעם ללא שום כתובת, לצד השני אביב סלם עוצר, מספיק שטח להתקדם סלם מעלה את הכדור גבוה המבקר לא מגיע שריף קיוף שומר על רשת נקייה, בניגוד לעומר נירון, שמוציא שני כדורים מהרשת. הנה איראן, סביליה בא אליו, לקבר איינשטיין, איליו בא אליו, זערורה מנסה, אביב סלם איראני לתנועות האלה. שוב אדם, מגיע עכשיו לעמית ביטון. שוב ג'אפר. חג'אג' תראו את המהירות שלו, תראו את הכוח של עלה ג'אפר, נותן את הכדור מצוין אולי זה עכשיו מעניין עם מאור ביטון, ביטון נותן את הכדור, איי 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 זה מה שחיכה לו, אלירן עטר, כדור אחד טוב של מאור ביטון כל כך פרגן לקשר הזה וזה הזמן שהקשר יפרגן לעטר וראינו למה עטר מסוגל אבל הכל התחיל עם הדהירה הזאת של עלה ג'אפר, הנה ביטון, הנה הרוחב אלירן מגיע בין שניים כמעט חוטף את הכדור הזה רשת, כמובן, אבל כדור חוץ. כיוף. שוויה, שוויה, לא מנהל במקום. שבני יהודה אומרים לשופט שישחק כבר. עכשיו הוא משחרר את הכדור הלא טוב הזה. זה מתקן. אישי. סשה עם הכדור. כדור חזק. אין כאן נבדל. יש את בסם. ידענו מה הוא מסוגל מול אביב סלם זערורה, הפעם אביב סלם עוד פעם, ערני, יופי של פעילות של אביב סלם עולה קדימה סלם, נותן את הכדור לביטון קיוב בשער איי איי איי, קיוב שירוויח כמה שיותר שניות זו המטרה סשה פטישי לנדיר, יופי של שער כובש סשה ערן למעלה זערורה הולך לשוער איפה הלחץ הקדמי של בני יהודה מבחינת אפולה תניע את הכדור ככה שעה 2-0 מובילים ילכו להפסקה עם התוצאה הזאת אין יותר כיף מזה דיוויד אקאווה שוב זערורה מחכה לכדור משתלט עליו הפעם אביב סלם גם הפעם עובר שניים צריך בשביל להפיל זערורה שניים שופט אומר עד כאן, עד כאן, תפסיקו עם הדחיפות האלה, כל כך מיותר. אין כאן עיצובים, עד שאתה משחק עם נדר עוואט. חזק הכדור לאביב סלי, ואירן עזרד שם, נוגח את הכדור, הופה, איזה ערורה, איי, אמרנו, צריכים להיזהר השחקנים ובעיקר לשמור על הרגליים אחד של השני ועכשיו הכניסה הזאת של בסם זערורה הקהל של בני יהודה מקנית את בסם זערורה לאחר הכניסה הזאת אוקיי, יש מעט קהל, אבל מתחיל להתחיל שם. מתרכז בכדורגל. קהל עדיין דקה.
שם, שעכשיו חוזר ליום ליד ליאטו, זה גיא סיביליה, שחקן של בני יהודה. גם הוא מנסה את הפיל 20 כמובן, שחקן שיקודל בפועל תל אביב, האחייה של סיביליה. העיקר שהוא בדיוק. האדם אליו. עכשיו, לאטה. אביב סלם עולה קדימה עם הזמנית שלו. הנה הכדור גבוה, הנה הכדור מגיע, אבו בקר. אחת בלבד, זה מה שמוסיף גל לוי על הלוח של יוני קלז, וכמובן אפולה יכולה להיות כל כך מרוצה מהדרך, מהיכולת, בעיקר מהתוצאה. אדם אליו קופץ, הנעלה ג'פר. ג'אפר בין שניים, בין שלושה, ג'אפר, אדם אליו שם, וואדאז'ה, כדור לאחור, קרים, הנה סיביליה, עכשיו עטר, הנה נראית הביתה האחרונה, עטר מנסה, והשופט אומר, אין יותר זמן, להלן השריקה, שנועלת את המחצית הראשונה, שהתוצאה היא 2-0, מהפועל עפולה, שמשך 26 דקות מעלימה את בני יהודה וקובעת את התוצאה הראשונה. 1-0, יופי של מצב נייח של קיבן ריינשטיין, ואחר כך ראינו טאשה פרטישי סולל את הדרך די לבד ועזרת זערורה, אומר 2-0 לאפולה. כאן יוצאים כמו השחקנים להפצקה, ואנחנו כמובן מזמינים אתכם לערוץ הקיבוץ, ואתם חוזרים אלינו עם שריקת הפתיחה למחצית השנייה. ביי בינתיים. איך תגיב בני יהודה ל-0-2 הזה? איך תגיב? הנה מחכים לזערורה, עכשיו הוא נכנס. אוקיי, לבני יהודה, כל השאלות שאלנו. תשובות תכף אצל אורי גוטמן, והחלקים שלו שהתקשו מאוד במחצית הראשונה. ראינו שליטה מוחלטת של עפולה, ראינו שני שערים. עכשיו, דף חדש, בואו נראה. פלישר, שונן את הכדור, מקבל אותו בחזרה. ריינשטיין מפעיל את הלחץ והכדור הזה, זה החוצה. קדימה! אביב סלם, היה כתובת לקבלת הכדור. אבל הוא נשלח החוצה. עוד גולים ועוד גולים, ואנחנו כמובן כאן, במשדר, שילמנו לגול. מתקדמים בכל מה שקורה בליגה הלאומית. הכדור הולך לשוער, ידיים הכי פתוחות. עומר נירון. והבלמים מנסים לבנות את ההתקפה. זהות הדירה הזאת, עטר איכשהו משתלט על הכדור, הולך לאחור לאביב סלם. סלם מנסה. יש שריקה. שריקה לאווירה. זערורה. עוזר לאביב סלם לקום, ואילרן עטר מבקש לקחת את הכדור הזה. עטר. הנה, מגיעה של עטר, מתחיל את התקפה עם אדם אליו, הולך ימינה. עלה ג'פר מעלה את הכדור, ריינשטיין שם, ולא שום בעיה מרחיק.
או, תראו את הגלישה החכמה הזאת של בסתם זערורה. האדם אליו צריך לזהר, זה מה שעושה. כוש של גלישות מספק לנו. סלם. חלה ג'פר, אבו בקר, קרים מתקדם. מול הבלם, נותן את הכדור הזה ימינה, הנה הרוחב, שקרן לבני יהודה, ככה טוב את המחצית השנייה. קרן לבני יהודה, אביב סלם לוקח את הכדור. כולם מחכים לכדור. שעה זובים, הנה הכדור עכשיו עולה, לא טוב, לא טוב. ואביב סלם שם, הכדור הזה כדור חוץ. שוב סלם, נסה לעבור, ריינשטיין מפריע לו, שם את הרגל. חג'אג', אין כאן כלום כבר השופט. אילאי חייב לקום, והמשחק מתחדש עם אדם אליו, אדם. סיביליה לרטר. הנה סלם עוד פעם, נותן לאדם אליו, אפולה הולכת לאחור. איך תנצל זאת בני יהודה? שוב אדם אליו. הכדור הולך ימינה. מחצית אחת טובה של אפולה בהחלט לא תספיק. צריך לשחק שתי מחציות. וגם שחר וייזינגר מבין זאת. הכדור עכשיו עולה קדימה, פלישר שולח את הכדור טוב. לקרים, אבו בקר. אבל הרגל הארוכה שם של דוד אקאווה, אבו בקר מחדש מיד, אין זמן. הכדור עכשיו נשאר לטובת בני יהודה. יש כדור? אופק נדיר, לוקח את הכדור הזה. כשדוד אקאווה אומר לו, עזוב, אני אקח. כדור חזק של דוד אקאווה, שולח את כולם קדימה. הנה זה קורה. האדם. ביטון עושה את הסיבוב, סיביליה מנסה להשתלט, לא מצליח. חג'אג'. חייב לשחרר מיד את הכדור, גיא סיביליה. עולה קדימה. קרים רץ, אבל... הבלם האפולאי, לאופר, ללא שום בעיה, מנקה את השטח. הנה עכשיו סיבור לאופק נדיר. פטישי. שוב דוד אקאווה נזר ושליף קיוף. וואו. יש לגעת יד? לא ולא. אומר חג'אג', אבל שופט פתוח שהייתה נגיעת... סלם. או, תראו עכשיו את הדירה הזאת של פלשר, הולך שמאלה. סיביליה מסיק את הכדור. ועטר. שולח את הכדור לצד השני, שם עלה ג'פר, משתלט ג'פר, מול אופק נדיר, משתחרר, אדם עלה ג'פר, שולח את הכדור מצוין, אדר אוואט, הנה הרוחב, אבל אף אחד שם בשביל לדחוק. לא נגמר, בני יהודה, אם יש לה תקחות לחזור, אדם אליו, מחפש את האתר, עכשיו הולך ימינה, שם נמצא, עלה ג'פר שמחכה לכדור, ואדר אוואט, שוב אדם אליו. גיא סלם, כדור לא טוב של גיא סלם. סלם מתקן את הטעות שלו, לפלשר. מה עושה דניאל? הולך הביתה, לעומר נירון. ביטון. שוב פלשר, קיבר בא אליו. איפה הצדדים? שואל עומר נירון. בסופו של דבר מחפש את עלה ג'פר.
כדור גבוה שיוצא החוצה. הגעתי עד לשחר הירש, יש חטיפה של עלה ג'אפה, דוהר קדימה, שולח את הכדור דרך האמצע, הנה גיא סיביליה, מתקדם, עטר רוצה את הכדור, הוא הולך אליו, עטר באחד על אחד, מה עושה? הנה הריקוד של עטר, יותר מדי, נופל עטר, והשופט אומר לו, קום, אין כלום. בצד השני, אביחי ודאז'ה, מתחיל להתקדם, זערורה בצד ימין, זה יכול להיות מאוד מסוכן, עדיין ודאז'ה, עדיין ודאז'ה, שולח את הכדור בין כולם, חיפש את שחר הירש. סיביליה. סלם. כדור? משתגע שם, בייזינגר, אבל הכדור לבני יהודה. יש את הטיפה כמעט. זה מסוכן. כדור חשוף שם לפנים של קווין ויינשטיין. ניסיון להחליף את הכדור של הבלם. הראשון, נראה לי שבני יהודה היא זאת שמצד קצב שם. הירש כמעט חוטף את הכדור. גם אלי חזה שעוזר להפעיל את הלחץ הקדמי, אדם אליו. עטר בורח לכולם, וערן עזרד. לא טוב לך, אתה יכול לעלות להציע, אחי, אתה בסדר. פשוט דבוק אליו, הכדור לצד השני, לעלה ג'אפר. לא מגיע אליו, אופק נדיר, שם את הראש עם הנקיחה לעילאי חג'אג', מתחיל להתקדם, רואה את שחר הירש, אומר לו, רוץ יותר מהר, אבל הכדור עכשיו, עוד פעם, לנדיר. גם אם הוא ייקח את הזמן, הנה עכשיו קווין ויינשטיין, דרך המרכז, עוצר, מתקדם, הכדור מגיע טוב, אין כאן נבדל, זערורה מחכה לכדור, זערורה היה חייב לקבל את הכדור. סאשה. הנה כוכב, מוריד. שחר הירש, הכדור עכשיו אצל אוואדאז'ה. עשה לברוח. סיביליה דוחף, השופט רואה זאת עם הסימום של הספרי קווין ויינשטיין זה שהתעקש לקחת את הכדור. מה אומר שחר הירש? של כדורגל, שחר הירש תכף עומד ברשותו של וייזינגר. עכשיו נראה בחילוף, מדובר בחילוף כפול, פלש אצל בני יהודה, שחייבת להמר, חייבת לשלוח כמה שיותר שחקנים קדימה. אופק עובדיה שם אני רואה מאוד שחקנים, עכשיו נהיה עם ויינשטיין, הכדור לא עובר את הראשון, הכדור הזה מוחק. אז שלושה שחקנים עומדים להיכנס בבני יהודה, אולי עם התשובה, אולי עם הפתרון. סיביליה תכף ייכנס, ודיין, רועי דיין, הקשר. עושים את עטר, עכשיו סיביליה. סלם, נוסף את הכדור הזה, מתחיל להתקדם סלם לעטר, הופה, מחזיר אליו את הכדור, לסיביליה, מתקדם, אין מבעד, זה מה שעושה. נראה לי יהיה המוקלף. יהיה המוקלף הראשון, הוא אומר, חכו קצת, חכו קצת, אומר אורי גוטמן לשחקנים. עוד חשיבה ועוד מחשבה. תכף נראה מי ייכנסו, ידענו, מי יצאו, תכף נדע. ירענן את הקו הקדמי ואת הקישור כמובן.
עטה מפעיל את הלחץ, לא מצליח להחזיק את הכדור הזה. אני חג'אג'. יש אווירה שפוצעת על אילן חג'אג'. אופק נדיר, המגן השמאלי, עולה קדימה. הדאג'ה, וואדאג'ה, וואדאג'ה שולח את הכדור לא טוב. עלה ג'אפר, אבו בקר. כל הזמן מאבטים כדורים באמצע, מיהודה. והנה עכשיו סאשה פטישי מקודם, ראינו איך זה נגמר. עדיין סאשה, מתקדם סאשה, עדיין סאשה. מי ייקח את הכדור מהרגליים של סאשה? מה עושה סאשה? יופי של תנועות, הכדור לוואדאג'ה. הוא וואדאג'ה, מתקדם לבד, פלס את הדרך וואדאג'ה, לא נופל. מנסה לעבור, אבל... סאשה שקיק על הכדור, לא הגיע אליו בצד השני. הנה עטר, עולה קדימה. תראו טלאופר, דוחף ודוחף, הבלם. עטר לא מפסיד בקלות הזאת, שולח את הכדור בעינה קדימה, עטר. סלם רוצה את הכדור, הוא מגיע אליו, אביב סלם, זה הזמן לדהור קדימה. עדיין אביב סלם לצד השני, לאבו בקר. קרים, כן מגיע, הכדור אצלו, לאחור. עלה ג'אפר, אומר לחברים שלו, אני מצרף אתכם בהתקפה הזאת, בדרך, אדר אוואט. סלם עושה את התנועה, כדור מוציאן של אדר אוואט, לסלם, לא יצא חוצה. את המהלך טוב, אדר אוואט. סלם יכל לספק כדור טוב יותר. החילוף מתעכב כי אודי גוטמן לוקח את החניכים שלו עם הדף שם ומסביר להם בדיוק איפה הוא רוצה שכל אחד ירוץ. עכשיו הבינו. יאללה את הכל, עכשיו גם גינס שם, השוערים עמוס גינס, עוזר שם ליאור גוטמן, אלירן עטר, עוד פעם שולח את כל החברים שלו קדימה, לא, הפעם זה עלה ג'אפר שיקח את הכדור הזה, עטר נשאר מאחור, יחי אולי לכדור חוזר, עלה ג'אפר, עקאווה. חלק את הרעות בקו האחורי, ג'אפר, הכדור שלו עולה גבוה, הנה רגיחה, ואמרנו, עקאווה, אילרן עטר. ניסה, הכדור הזה יוצא החוצה. אנחנו כמובן 60 דקות של כדורגל, שעה והשליטה, אמרנו. מחצית שלמה נפלאה של הפועל עפולה, פתחה טוב יותר בני יהודה, והאם יש לבני יהודה את הכוחות, תכף נראה את החילוף המשולש, שלושה שחקנים עומדים להיכנס, אבל בואו נראה עכשיו את השחקן המצוין הזה שמנסה, מאור ביטון, אבל עזרד, לא ביום הזה אומר לו, עזרד עולה קדימה, אילי חג'אג', עולה קדימה חג'אג', אביב סלי מנסה, בטירות רנשטיין, עכשיו שולח את הכדור לזערורה, זערורה רץ! עומר נירון, עומר, הוא זערורה, הוא לא לוקח אף סיכון, שולח את הכדור הזה החוצה, זערורה, לחג'אג', משתחרר, מתקדם, חג'אג', וואדאג'ה חיכה, לא מצליח, זערורה שם, עם הכדור, עם הקלישה, כמה מחויבות יש את השחקן הזה, עדיין זערורה, עם הכאב, וואדאג'ה. חג'אג' שם, ואו פעם, הכדור נשאר עפולאי והכל, בזכות האיש הזה. זהו, זערורה, נבחר, יש קו. חילוף משולש בבני יהודה. עשר ייכנס, 66 ייכנס, ו-60 ייכנס, ואנחנו רואים, אבו בקר יוצא, נכנס מספר 60, השחקן סילביה, סילבה, הוא זה שנכנס. עובדיה, יורד, ביטון יורד, ואליהו, אליהו כמובן, מספר 20, עדה, ביום זה מספר 10, ביטון יצא, הסליח אותו רועי דיין הקשר. ואדם אליהו גם יצא ונכנס אופק.
שחקנים, אבו בקר שצריך להגיד, לא תרם היום למשחק, אחרי המון שחקנים בבני יהודה, לא הורגש אפילו. אוקיי, אנחנו עם סילבה אמרנו, בן 19 הגיע מהנוער של בני יהודה. וואה, מטר 85. צריך לספק, יש שם מעלה מספר 60 סילבה. כמובן אופק עובדיה גם הוא בן 21, מה שגדל בפועל תל אביב. מה שעברה היה בביתר תל אביב, בת ים. וחברנו רועי דיין, כמובן. מוגר בינה. של הפועל תל אביב עכשיו הכדור עולה גבוה. הנה נגיחה, אמרנו גבוה, סילבה, מטר 85, אבל הכדור עכשיו אצל עלה ג'פר, שולח את הכדור עוד פעם. הנה נגיחה, וסילבה חיכה, והכדור נוצא החוצה. אז ישחקו על הגובה של סילבה עכשיו. הנגיחות האלה פשוט לא תורמות. שריף קיוף, רוצה להרגיע את העניינים כאן. גודמן ממשיך לעודד את השחקנים שלו. הנה קיוף, כדור קבוע שלו, עוואד נוגח. שוב הדר עוואד לרועי דיין, עם הנגיחה הולך שמאלה, לאביב סאלם. חילוף משולש אמרנו. בבני יהודה, איך זה יעזור לחלק הקדמי. שוב אביב סאלם. איפה הרעיונות, איפה הפתרונות של בני יהודה? עוואד. עובדיה. שוב ימינה הולכים לעלה ג'פר. רועי דיין, הכדור הולך לאחור עוד פעם, פלישר. כדור של אביב סאלם. דיין רוצה את הכדור, רואה אותו, ומעדיף ללכת לבלם, פלישר. עכשיו זה הדר עוואד. כולם שואלים, מה אני עושה עם הכדור? תמו הרעיונות בבני יהודה. כדור חזק, נשלח לסילבה. ודקאווה שם, קיוף שם. מני דיין מרגיע, הולך לאחור. זערורה רוצה את הגיבוי בחלק הקדמי, מישהו צריך ללחוץ איתו. סאלם הולך לאתר. סאלם מעכב משאיר לאלירן אתר. סשה עוצר אותו. פיתות תמיד נמצא בחלק האחורי. סאלם באגף השמאלי, מתקדם סאלם, עכשיו שולט כדור לאטר עוד פעם, מישהו חייב לגביע, הכדור הולך דרך האמצע לאדר עוואד. עוואד האם יקבל בחזרה? רועי דיין מצרף את ג'פר, הכדור עולה גבוה, עטר שם אבל לא מוקף, עם העקב באלגנטיות מוריד את הכדור. סאלם מעלה אותו, סילבה גבוה, הפעם לא קופץ. הנה עלה ג'פר, מנסה לעבור, מנסה, אופק נדיר מקשה עליו תחרים, אבל הוא די בקלות משתחרר. סשה עקאווה, איזו הרחקה זאת, יש עבירה. מבצע את העבירה, שחקן רועי דיין. פולה אוהבת את הרגיעה הזאת, יאללה שום בעיה עם זה. נראה את החילוף, את התגובה של שחר וייזינגר. איהאב שייח, שחקן, עוד שחקן ששייך למכבי חיפה, כישרון שעקבנו אחרי השחקן הזה. אז רואל תכף ייכנס, וגם ידין אלך
גם חילוף משולש אצל שחר פייסינגר, מעשה סדר עם השמות. אז רואה את זה כבלה, כשרואי אלי מלך מגן, ויד שף, שחקן, תקופה חלוץ, תכף יקבלו את ההסברים שם, ויתנסו. כשחג'אד שולח את הכדור חזק על הקו, קרן. איזה לחץ מחירי לסתם זערורה, מסיק את הקרן הזאת. יוצא שלוש ו... מה אומר ריינשטיין? זה לא אני. מי ייקח את הכדור הזה? שוחר. אופק נדיר. כן, רגל שמאל. זה נדיר. קרן לאפולה, אופק נדיר. רואה את שחר הירש בא אליו. ממשיך לטייל ברחבה שחר הירש. הנה הכדור של נדיר לשחר הירש. סילבה מרחיק, עד עטר. עזרת ומקשה עליו. עטר לא מתרגש, צריך את העזרה לחלק האחורי, עכשיו יקבל אותה. דיין, הנה אדר אוואט, עולה קדימה. כל השחקנים של בני יהודה מוזמנים לעלות קדימה עם אדר אוואט. רועי דיין. עולה שמאלה עוד פעם לאביב סלם. לרועי דיין עוד פעם. מחפש, הכל סגור, הכל צפוף. אופק עובדיה. נכנסת להביא אופק לקבוצה הזאת, בינתיים. מקבלת שריקה, כדור לאפולה. אין בינתיים, אין חילוף. אין חילוף, שחק. אוקיי, שלושה שחקנים עומדים להיכנס. רועי אלימלך, אדר עזריאל. אל תבוא אליי! אל תבוא אליי! אל תבוא אליי! אל תבוא אליי! יאללה! שחק, שחק, גל. בינתיים לא משלים את החילוף. אבו שחק. לא רק שייך, אבו שייך. אבא של המלך, אבא של השייך. תקן איך שהיא באה לך. והנה עכשיו עוד פעם, ריינשטיין. אבא של הבצועים באפולה, קיבר ריינשטיין. חילוף, חילוף גל. כדור הזה יוצא חוץ, הזמן הכי טוב לעשות את החילוף המשולש באפולה. יאללה, בוא נעשה סדר. מי הראשון להיכנס? אז רואה להחליף את אופק נדיר. נכנס מספר 26, עזרו אל ישראל. חילוף נדיר, 19. שלוש, 19 ו-15 כולם נעשו. אמרנו, תודה, חזרת, אולי חג'אד יוצא, נכנס איהב שם. לא מבין שקוראים לו. אילי חג'אד לא מבין. יוצא מספר 15, אילי חג'אד. נכנס מספר 15, אבו אלשיך. אילי חג'אד יורד, אלשיך החליף אותו, אופק נדיר. יוצא אדר עזרואל, 26 על הגב, זה שמחליף אותו, ואירן עזרד יוצא, רועי אלימלך, המגן הימני, מחדש. יאללה, צאו, עטר, סילבן, צאו! סילבן, זה דרכו, סילבן! קיבר ריינשטיין, צדק. סמיליה, סילבן! סמיליה! בוא, סמיליה! אין אלימלך. הימני של אפולה. יאללה, וואט! סאשה. יאללה, עזרואל. עד הרבה מתקדם, שולח לאתר, נכנס את הדרך לבד, אתר לא יצליח לבעוט, אולי עכשיו רועי דיין, אחת, שתיים, יש קרן. וואה, איזו לחימה על הכדור הזה, וכמעט ראינו מצב מסוכן. הקליטה הזאת יכולה להפתיע את שני...
חדשה, שולח את הכדור הזה לקרן. אביב סלם הולך לפינה, קרן לטובת בני יהודה, 72 דקות. שמספיק זמן להשוות אפילו. אבל האם יש אמונה אצל השחקנים של אורי גוטמן? סלם מסובב, הכדור הזה מורחק. איזה רגל של יהב שייך, מול עטר, עטר גובר, הולך ימין, עוד פעם לביב סלם, סלם, עם הסמלית שולח את הכדור עוד פעם, לרועי דיין, עם הבעיטה, לא נגמר, יופי של עדיפה, שריף כיוף, בצדק, מקבל את החיבוק ואת הבוסה, יופי של עבודה של השוער, כיוף, מקשה, תראו עכשיו, דיין, הכדור נבלם, ועכשיו, איך הוא זורק את עצמו, סוגר את הפינה, שריף כיוף, עוד פעם, קרן לבני יהודה שמאמינה יותר עכשיו בעצמה. עכשיו הכדור הזה מסובב, הנה נגיחה לאחור. עוד נגיחה בזה גול? לא. עטר, עוצר. וואו, סיביליה מעיף. גיא, סיביליה מעיף, והכדור עכשיו בחוץ. תום אחי מרדכי. משחק בלם. כן, יחליף את הבלם שדדה שם. החוצה, דניאל פלישר ותום אחי מרדכי. זה שלו. תמו החילופים. לבני יהודה. סלי! נו סביליה! נגע בו! תום מרדכי, הבלם רואה עכשיו את עטר. קשה לבד, קשה לבד יא עטר, סביליה. חכה לסלם, יופי של פעולה עושה. עכשיו הכדור מוכנס. גיא סיביליה לא מצליח. והנה עכשיו אדר עוואט. אדר מרוויח חופש של כדור, אבל לא מגיע. כן מגיע. אולי עכשיו את הבעיטה של אופק. אופק עם הרוחב. סיביליה. סילבה לא מצליח. לאחור עוד פעם, אביב סלם. הכל צפוף, עפולה חוזרת לאחור ומסתכנת. עלה ג'פר, הכדור עולה גבוה. הנה נגיחה, לא נגמר. אקווה, מרחיק, לא טוב. מישהו חייב לשלוח את הכדור, אולי, אדר עוואט, לא. מישהו צריך לבעוט, מישהו צריך לכוון, הפעם זה היה אדר עוואט והכדור אף לא גבוה, יוצא החוצה, שער עכשיו, אין לי ספק שיחזיר את בני יהודה לעניינים, עפו למפינה הזאת, משהו נרגע שם בחלק האחורי, הנפילה הזאת בקצב של השחקנים. המון מאמץ השקיעו במחצית הראשונה, אבל יהודה פותחת טוב את המחצית השנייה, בכלל טובה יותר, תכלס, עין, עדיין. וואו. אביב סלם מנופל שם. צהוב. ימשיך לך. שחר הירש, שחר הירש, עם הביטה, שחר הירש! שחר של עידן חדש באפולה שאומר מי שמגיעה לסוכריה צריכה להשאיר את המתוק כאן, את כל הנקודות כאן באפולה. בני יהודה חשבה, פנטיזה, רצתה לחזור נגד שחר הירש, קוטל אותם, מחסל את התקוות של בני יהודה ואומר אפולה שלוש יהודה אפס, תראו את עזרואל מה עושה, יופי של כדור של רועי למלך לשחר הירש, וואחד, תנאם, לשער, וואו, איזה גול, אילי מלך, פצע שאומר, הנה המלך של אפולה, עומר נירון, מוציא את השלישי, האם יכל להגיע לכדור הזה? שחר הירש, לפני המשחק, אומר לי, יש לי תחושות טובות, היום תשדר שער שקוראים לו לכובש שחר הירש. הבטחת, קיימת, ברכות שחר. בני יהודה,
אמרנו, נמצאת בתקופה טובה, מגיעה לכאן לחבר עוד ניצחון, אבל תראו את הדירה הזאת של סשה, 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 איזה חבור סשה, איזה חיוך סשה, חוזר מיד לעמדה שלו, יודע שהכדור אצלו אף אחד, אבל אף אחד יכול לאיים עליו או לסכן אותו, אוהד. קול אדיר אצל שחקני בני יהודה שחשבו דקה 75 שאפשר אולי לצמק ולחזור, אבל שחר הירש אומר להם אלו אלו, אין, לא היום, סילבה, סילבה, יאללה סילבה, בוא נראה מה אתה עושה. שניים מקיפים אותו וכשדבד עקאווה שם לא משאיר לו אף סיכוי. סלם עולה קדימה, סלם, בוא דאג'ה מפסיד את הכדור הזה, סלם כדור אימון ככה בדיוק, מאמנים את השוער הזה. תראו את החגיגות של הפולה עם השער השלישי. תראו את השמחה, וכולם באים לברך את שחר הירש, או בצדק הירש. יופי של טיל שמכניע את עומר נירון. ועכשיו, עוד חילוף כפול בהפולה. התיאבון פתוח אצל שחר וייזינגר. זה הזמן לשתף עוד ועוד שחקנים כאלו שלא ראו המון זמן דקות משחק. אז אבי כהן תכף ייכנס, ועכשיו השופט שורק, זה הזמן לעשות את החילוף, וזה הזמן שאפולה תסתכל על השחקנים האדירים האלה שנמצאים, אמנם מגיעים מחלקת הנוער של מכבי חיפה, אבל מקשיב הכי בבית שיש, הפרויקט הזה שנקרא אפולה מכבי חיפה, תוצאות היום, שחר וייזינגר, על הקווים, רואה את השחקנים האלה פעם אחר פעם, עושים מה שבא להם. כובש השער השלישי שחר הירש, יורד להפסקה, מזמן לא ראינו את השם הזה, אפיק כהן, שחקן של אפולה, שחקן בית, המון שנים באפולה, ועכשיו כמובן חוזר לאפולה, והקהל אוהב את השחקן הזה, מעריך אותו, ומוחא כפיים לשחר הירש, אפיק כהן בן 26, קשר אפולה אי, גרידה, חוזר עכשיו לחלק הקדמי, ותחף שקור תכף ייכנס. כדור עכשיו משוחק בצד השני. לאופר. ללא שום בעיה. יו, כהן. כהן. נלחם. אבי כהן. מפסיד את הכדור הזה. עטר. הנה אביב סלם עולה קדימה. אופק עובדיה, אבל תראו את סשה, תראו את הלחימה, את המחויבות של שסה, סשה, סשה רוצה את הכדור, ריינשטיין רואה אותו, שולח את הכדור לוודאג'ה, וודאג'ה בנגיעה לסשה, תראו את המהירות שלו, הכדור מגיע אליו ועוד איך, מקודם ראינו את הביצוע של הצרפתי הנפלא הזה, תראו עכשיו, יופי של הכדור, מגיע לוודאג'ה, פטישי, פטישי, אתה עזוי, איזה חיוכים הוא נותן שם, ובאמת, מגיע לו כבוד לשחקן האדיר הזה. אלמוג שנקור תכף ייכנס ויחליף את סאם זערורה. זערורה, זערורה, קורא לו קרוס כאן, צדק. זערורה עושה עבודה נפלאה, מגיע לו עכשיו כל הקהל של הפולה על הרגליים, מוחא כפיים. קשר העונה שעברה היה בנס ציונה, בן 26, אלמוג שנקור. תכף נכנס, הנה, במקום בסאם זערורה. הכדור עולה גבוה, לידיים של עומר נירון, משחק שלא ירצה כל כך לזכור. ואני אומר לו, קח את הקלטת, תראה את השערים, תראה איפה החלק שלך שואל כל כך מוכשר. אבל היום, שריף חיוב הוא זה שגובר. שוב נירון, הלחימה של שחקני הפולה כאילו תוצאה הפוכה. כדור חזק לאופק עובדיה. אין לו שום בעיה, הכדור הזה נשאר לאפולה. 81 דקות של כדורגל, אפולה עם תיאבון פתוח יותר משל בני יהודה.
הנה עכשיו אופק עובדיה חוטף את הכדור הזה, אופה, מתחיל להתקדם, אולי שער מצמק לבני יהודה, אבל גם זה לא מגיע, והנה אופה מקהל, כפיים לבסם זערורה, כשהוא רואה למעלה את אילי מלך, מקודם ראינו את הבישול שלו, אילי מלך דוהר קדימה, אילי מלך ליהה בשך, הכדור לא מגיע. אופק עובדיה, עושה לעבור את השופט, איך שהוא עובר אותו. على جعفر سكول أدير تل أوري بوتمان شو باتا نيودا بن أساب على التعبوت أمارنا كولا كولا של أفولا يقرم أبام عميت بيتو من أسيل تقدم كوهين بايلا سيلفا סילבה לסיביליה, שניהם טועים. עבירה. וואה. שחייב להרגיע שם לשחקנים. על הג'אפר. ברגיע את העניינים אלמוג שנקור ועלה ג'אפר מסרבים פשוט לרגע עברי הכל בסדר אין סיבה להריב עכשיו כיוף כדור חזק של שריף הנה עכשיו הכדור מגיע לאלי מלך האם זה הבישול? בוא נראה אלי מלך הנה הרוחב והמשך לא נגמר, עכשיו זה נגמר. איי איי איי, כיוף, כפי של כפה מסדר לנו כאן, אלי מלך, תשמעו, רואי אלי מלך, אז כי מגיע נימין. שלושה פעמים על הפעם, בשל, פעם השנייה, רואינו פה עכשיו, כפי של סאשה. סאשה. הופה, הנה, צ'נקור, שולח את הכדור להמשך. אלמוג, ראיתי את התנועה היפה שהוא עשה, אלמוג שם. כדור גבוה, אין לה שום בעיה, אין סכנה, אין סכנה היום. נהודה לא מסכן אולי עכשיו, אופק עובדיה, יבעת, כן יבעת! החוצה, לילד המסכן שם. וואו, היה מוכן, תקוותי שהיה מוכן. כן, הולך כמו גיבור. ביוב, יש מאחורי הגב שלך ילד טוב, תסמוך עליו. שריף כיוף מה מסמל ריינשטיין? אני לבד, אני לבד במרכז הכדור הולך שם מודאג'ה, שם כהן ושם כמובן ביטון אין עכשיו אלי מלך רואי, שולח את הכדור למודאג'ה היה כסף של סביליה, כסף של רואי מלך הסיפור די גמור כאן, צריך להגיד שלוש, בני יהודה אפס, הדקה היא 58-85, אופה, לא נקרח להם את זה. כמה ששחר בייזינגר, שמחה היום, כל הנקודות, כל שער שווה נקודה. אופה! סאשה, פטישי, זה השם, תזכרו את הצרפתי הנפלא הזה. פשוט תענוג, כל פעולה שחוסה, משהו נפלא ונגדר, ראינו. השער השני הכל כך מיוחד שהוא כובש ותשמעו, אין ספק בין 30 אזרח צרפת קשר אחורי כמה חוכמה וכמה ניסיון הסיבוב הזה כמעט שתלם לו וואה, אופק עובדיה נסה לרוץ סילבה שם, עובדיה אלא שום בעיה תראו את הכוח האדיר של דויד אנקאווה אביב סלי בא, כהן, הפסיד את הכדור רואי, כהן, אופק כהן.
שיחק, כהן, עכשיו חוזר לאפולה, שחקן בית, ושחר פייזה כן משלב את הצלבים, מצד הוותיקים יותר באפולה, זו הנוסחה שלו. אין ספק שכבר נמצא מאוד צעירה שלא מסכן חוץ. מאוד, מעביר את השניות ואת הזמן. סילבה בורח לכולם, לראות את המירות שלו, מול דמד הקאווה, כן עובר אותו, סילבה! פעולה אחרונה, לא נמצאת היום, זה נהודה, פשוט לא נמצאת. שמונים ושמונה דקות, בואו נראה כמה זמן... שרוף שריף קיוף שמבין שאף אחד בעולם לא ייקח לו את הנקודות היום גם שומר על רשת נקייה כשצריך הוא היה שם בשביל הפולה שומר על רשת נקייה כדור לאחור ויצא החוצה להם גם יאבי שייך השתתף בחגיגה היום בוא נראה אלי מלך שולח את הכדור רועי דיין, אלי מלך, לאטה, הדרוואט, עושה את הסיבוב, לביטון. שוב אטר עולה קדימה לאט לאט. סיביליה, אטר, האם יבעת, שולח את הכדור טוב, לאללה ג'אפר, חזק. כלום לא הולך, נאדה. יהודה, גם כששולטת במחצית השנייה, לא יודעת. לסכן, לא יודעת לבנות את ההתקפות, לפחות לסייר אותם. לכן היא תלך הביתה עם המון חשיבה, ואני בטוח שאורי גוטמן זוכר כל רגע מהמשחק הנוראי הזה של הקבוצה שלו. הנה, הגיע לשלב קיוף כרטיס צהוב, הוא שם מזמין את זה. מנסה, משחק עם השעון, מאז שהיה 1-0. עכשיו ליגל לוי נמאס, אומר לו, אלי מלך, אז רואל. דקה 90, כרטיס סול. רייסטר רץ קדימה ואביב סלם איתו. איך זה ייגמר? אביב סלם מנסה להרחיק, לא כל כך מצליח. עכשיו כן. דיין למרכז. ארבע דקות תוספת זמן. עוד ארבע דקות יש לחבר'ה האלה לרוץ. עלי ג'אפר רואה את השעון עולה גבוה ואני מגביה כדור טוב הולך לאדר אוואט שמאלה לסלם מתקדם סלם הכל סגור הכל סגור עטר אופה אולי עכשיו נראה את השער הממתיק גם לא, אופק עובדיה עושה סיבוב ועוד סיבוב לעלה ג'אפר, עוצר עלה ג'אפר הכדור עולה גבוה, הנה הנגיחה איי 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 שריף קיוף אמרנו אז גם הפעם נגיד הנגיחה של גיא סיביליה מוצאת את שריף קיוף מוכן יש לו צהוב, יוכל לזנק עוד כמה שניות עד המקלחת שריף קיוף, אלוף היה היום בלהעביר את הזמן אבל גם פעמיים שלוש מציל ושומר על רשת נקייה ואין ספק, אין ספק שהמשחק האדיר הזה של אפולה, לפחות המחצית הראשונה, זה משהו שילווה את הקבוצה הזאת המון משחקים. אמרנו, שחר וייזינגר על הקווים, הצעיר המוכשר הזה, ובצדק, מקבל עוד עונה את הקבוצה הזאת. אופק עובדיה, הזמן רץ, האם יצליח לעשות משהו? שולח את הכדור לסיביליה. סיביליה, שולח את הכדור כל כך לא טוב. כמה תסכול. כל הגולים עליך. הכדור הזה יוצא החוצה? עוד לא, כן יצא. הכדור הזה יוצא החוצה ותראו את הדברים הכי פשוטים לא מצליחים לבני יהודה משחק נוראי של בני יהודה שגם כשהיא פותחת את המחצית השנייה הדברים פשוט לא מתחברים אי הבנה הפעולות הכי פשוטות לא מתחברות ואפולה עולה עולה הקהל של אפולה שר מרגל לרגל טיקי טקה שכולו כחול אפולאי עד רועי דיין אולי יצליח לעשות משהו רועי דיין עם הביתה אבל אופה יש שם את שריף קיוף כל הכוח ברגליים של רועי דיין כל הכוח
בין הקורות לשוער שריף קיוב, אמנם למרכז השדה, למרכז השער, אבל קיוב שם. סשה, וואדאג'ה, האם נראה את הרביעי של אפולה, שולח את הכדור חזק? לא, יוצא חוצה. אנחנו 92 דקות, יש לנו עוד 2 דקות לשחק כדורגל וליהנות מהשחקנים המוכשרים של אפולה, ולראות האם רועי דיין עוד פעם יצליח לבעוט לשער של שריף קיוב. סיביליה, אופק עובדיה, שולח את הכדור עוד פעם לסיביליה, אפסו הכוחות של השחקן הזה, סיביליה איכשהו מצליח, עוד סיבוב, עוד סיבוב, אבל רוני לאופר, ללא שום בעיה, שולח את הכדור הזה גבוה, להב שייך, אבו שייך, עדיין רענן, עוד סיבוב ועוד סיבוב, יש אווירה על אלמוג, החגיגות התחילו כאן באפולה, שחקנים מבינים, שזה ערב שמח בשבילם היום. סשה, עוד בבת אל השעון, קיוף, סילבה בא אליו, אופה, מה עושה קיוף? מוציא את הזמן לשחק עם הכדור, עם הרגל, משחק רגל מצוין, גילינו לשוער. לא מרחיק סתם, רואה את סילבה, אבל גם הוא הפעם לא נלחץ. ריינשטיין, נדיר עולה קדימה, אבל לא מצליח להתקדם. אופק עובדיה, חוטף. סאלם, עולה קדימה. לאתר, אלירן אתר, שולח את הכדור למרכז. שם עוואד, אדר עוואד, שולח את הכדור לאתר עוד פעם. האם יכול לבוא אותה? הכל סגור, הכל צפוף. אתר חיכה לכדור, אבל הוא לא מגיע אליו. סשה, שולח את הכדור קדימה. וואדאג'ה מחכה לכדור. אלמוג, שולח חזק לקבר ריינשטיין. ההתקפה האחרונה בהחלט במשחק הזה. ריינשטיין, חיפה אבו שייך. אבו שייך שם, אבל גם שם. שסוגר את הפסטיבל של אפולה, אפולה 3, בני יהודה 0, איזו שמחה במחנה של שחר וייזינגר. זה התחיל 1-0 עם קיוון ריינשטיין, 17 דקות החזיקו בני יהודה בדיוק ככה, ואז החיבורים עושה 1-0, כי עבור 5 דקות לבד, זה האיש, סשה. פטישה, מעלה את הקבוצה במבצע אישי נהדר בעזרתו של בסם תערורה ל-2-0, ואז דקה 76, שחר היר, מקנאה, ועושה את השלישית, ומשאיר כאן כל הניצול. גם המשדר שלנו, גם את התקציר שלנו וכל השערים, אתם מוכנים להיות עם ערוץ הקיבוץ, רוב השערים, להתנהג, נגידו של השערים הכי יפים ראיתם במשחק הזה, אני חושב ש... סשה, נתן לנו את השער היפה, הכי יפה. יכול להתחרות גם עם השער של קיוון ריינשטיין. זהו, תמה החגיגה כאן באפולה. תודה לכל מי שעזר לנו את המשדר הזה. תודה לכם, מי נקרים, נפגש.